שהיה בבית הספר עם קבוצת תגלית לפני כ3 שנים. ביקורי תגלית בבית הספר הם מסורת. כשאנשי תגלית מגיעים לקריית גת אי אפשר לא לעבור בדוד אלעזר. שיהיה לנו טקס מכובד ויום טוב. רציתי לאחל לך, מדינה יקרה, שתזכי תמיד לשלום ושלווה, שלא יהיו יותר עוד מלחמות וגם לא פיגועים בקניונים ובתחנות, שעלייך יגנו תמיד החיילים, ואנחנו הילדים נקשט אותך בפרחים ובדגלים. כל זאת מאחלת לך ילדה, שכל רצונה הוא שלום במדינה.